מגיע. ואם הוא פה זה סימן שהלך עוד שבוע בשקט. שוב שישי תחס אותי מהלשון החוצה, ועוד שבוע שלחץ אותי נעוץ עוצר את הכל. סטופ! אז אם אני מה זה טוב עכשיו עוד לא שלוש בצהריים, פעם נפתח לי הרעב, נכנסי לאוטו ויאללה בוא ניסע, עולים לירושלים לפגוש את המשפחה. שבת שלום. הגענו, שיחות צלות, שיחות חונים, וכל המומחים בכל החומים, בעיתונים יש דם שלים, כמה עוד זה לי האלוהים. אבא אומר מתי